ערב טוב, דנה רון, מה שלומך? בסדר, תודה, מה שלומך? מצוין, מה אנחנו חוגגים פה הערב? הערב אנחנו חוגגים את כניסתו של עמרי חיון, שהוא הבלוגר בהי הידיעה, לננה 10. רכילות זה מעולה. זה proof that shows you're alive. You exist. Exactly. אתה מתחבר לרכילות? נגיעות. שאם זה עליי אז לפעמים אני מבצבץ, ואם זה על אחרים אז אני לא מסתכל. על מי את אוהבת לקרוא רכילות? על עצמי. היא חולה על עצמה! כתבו עליך פעם משהו ממש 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 מעליף. כתבו עליו משהו נורא מפרגן, כתבו שהוא יוצא עם נופר, אבל זה שקר. איפה כתבו עליך ומה? הם באמת התחילים, לא כותבים מלא. תן לי משהו ככה מהזמן האחרון, משהו ג'וסטי. הם הוציאו שאני הולך להשתתף במחוברים. לפני... אתה הולך להשתתף במחוברים? אין תגובה? פפרצי זה טוב או רע? פפרצי זה רע, רע, רע. כי פפרצי מתי מחפשים אותך? כשאת בדיוק מגרדת בישבן, או בדיוק את מוציאה איזה פט, לא יודעת, משהו בין השיניים. I love them. לא אכפת לך שתופסים אותך לא מוכנה, בזווית לא מחמיאה? לא, לא אכפת לי. It shows that they still want me, they're still after me, אז זה מעולה. קבעת פעם עם פפרצי? אני לא התקשרתי, אבל הם מתקשרים אליי. אני עונה. כן. יצא לכם פעם לתאם משהו עם פפרצי? אני אישית לא, אבל לא יודע, שאני... פעם אחת ביקשו ממני לעשות את זה, וזה קצת היה מוזר. בים, בים? לא, אמרו לי... בים. לא, ביקשת, אמרו לי, אתה חייב וזה, ואמרתי, לא, זה לא מזה. מוזר לי, מה, אני אשלח לו הודעה שצלם אותי? ביקשת, שלחו אותך לעשות כזה דבר? וואי, וואי, שקופרמן לא ישמע אותך. שקופרמן לא ישמע אותך. זה לא רק שמועה זדונית שסלבס מתאמים עם פפרצי, זה אמיתי? לי אין מושג. לי לא קרה אף פעם. לא קרה לך אף פעם. ג'קי אומר, אין לנו שום קשר לפרשה. אין לנו שום קשר לפרשה. עזר לי, מה, נשלח לו עוד אז לצלם אותי? ביקשת, שלחו אותך לעשות כזה דבר?